אתם יודעים מה הרגע שבאמת קובע את ההצלחה של העסק שלכם? לא כשהכל מושלם, אלא דווקא כשמשהו משתבש. כי האמת היא שהדרך שבה אתם מגיבים לביקורת שלילית יכולה להיות ההבדל בין לקוח שאיבדנו לתמיד ללקוח נאמן לכל החיים. תקשיבו, אנשים לא כותבים ביקורת שלילית רק כי משהו קטן ישתבש. הם נעלבים בגלל איך שאנחנו מגיבים. הם לוקחים את זה אישית כי הם מרגישים שלא מכבדים את הזמן והכסף שלהם. כשאתה לא מגיב כמו שצריך, זה מעצבן אותם באמת. טעויות יקרו תמיד, אין מה לעשות. אבל מה שאנחנו יכולים לשלוט בו זה איך שאנחנו מגיבים. אז איך מתמודדים עם ביקורת שלילית? תגיבו מהר, תקשיבו באמת, תתנצלו ספציפית ותציעו פתרון אמיתי. אחרי שטיפלתם בבעיה, תעשו פולו-אפ ותשאלו את הלקוח אם הבעיה טופלה לשביעות רצונו. וזה הקטע המגניב. כל תלונה היא בעצם הזדמנות מדהימה. זו הזדמנות להגיד ללקוח, אני אטפל בזה, סמוך עליי. בוא נראה לך מי אנחנו באמת. ככה אתה הופך לקוח מאוכזב ללקוח נאמן לכל החיים. לקוח שהתלונן וטיפלתי בו כמו שצריך, יהיה יותר נאמן מלקוח שמעולם לא הייתה לו בעיה. הוא ראה מי אתם באמת ברגעי האמת. ביקורת שלילית היא לא סוף הדרך, היא נקודת מפנה. הדרך שבה תגיבו היום תקבע את העתיד של העסק שלכם מחר. אז קחו את הביקורת כמתנה ותהפכו אותה להזדמנות שתזניק אתכם קדימה.